כל אחד מאיתנו יש לו את הטבע שלו, אבל יש טבע משותף אחד לכולנו, ולטבע הזה קוראים הרגל. ההרגל טוב או לא טוב? גם בחשמל יש פלוס ומינוס, ואפילו בתורה שלנו יש פלוס ומינוס. אין משהו בעולם שלנו שאין בו פלוס ומינוס. יש טוב ויש רע, אפילו בתורה. הגמרא אומרת, ושמתם את דברי אלה. שמתם, גמרא בקידושים, שם, תם. שם, תם, זכה, נעשית לו שם המוות, לא זכה, נעשית לו שם חיים, לא זכה, נעשית לו שם המוות. המרשה שם כותב, שם תם, תהפוך את המילים תם. מת, תם, שלמות, בריאות. זאת אומרת, התורה יכולה להיות אפילו היא לרועץ לאדם בר מינן, או במשהו שמרים ומגביע אותו. סכין יכול להיות הכי טוב בעולם, הוא יכול לחתוך, לשמש אותנו, וחס ושלום יכול להרוג ולרצוח. האש יכולה להיות נפלאה, כמו שאנחנו משתמשים בה, לבשל, לחמם, וכן על זה הדרך, לעשות כל מיני פעולות, אפילו להניע מנועים, אבל יכולה גם להשמיד בר מינן. מים, שתייה, שחייה, הכל טוב, יכולים גם בר מינן לעשות נזקים אינסופיים. בקיצור, על מה שלא תסתכל, חול, מה שאתה לא תסתכל, כל דבר יכול להיות טוב וגם אחרת. הרגל כמוהו, ככל הדברים כולם, הוא יכול להיות הכי טוב בעולם, ותרגילנו, לנו אין איזה בנוסח שלנו, לאשכנזים, מי שיסתכל בנוסח של התפילה שלהם בבוקר, תוך ברכות השחר, ותרגילנו בתורתך. מה זה תרגילנו בתורתך? תן לי להיות מורגל. דוד המלך אומר בתהילים, לקדוש ברוך הוא, חישבתי דרכי, ועשיבה רגלי לדותיך. מה זה אומר? חישבתי דרכי. הייתי כל יום מחשב את דרכי, אומר המדרש, אומר דוד המלך, ללכת לבית של מלך פלוני, של נשיא אלמוני, של שר ורוזן פלוני, הולך, והרגליים שלי היו נוסעות אותי לבית המדרש. מרוב הרגל, שהרגליים רגילות ללכת לבית המדרש, לקחו אותי לבית המדרש. הלל הזקן, מסכת סוכה, אומר, כן אני אומר, למקום שאני אוהב, לשם רגליים מוליכות אותי. זאת אומרת, רבותיי, אני צריך לדעת שההרגל הוא מאוד טוב. אם אדם מתרגל במידה טובה, אומר הרמב״ם 40 יום, היא נהפכת להיות טבע שני של האדם, נהיית חלק ממך. 40 יום, תעשה פעולה אחת, זה נהיה חלק ממך. מה יותר טוב מזה? הרגל הוא דבר מצוין. הרגל הוא דבר נפלא. אבל מצד שני, רבותיי, הרגל שוחק והורס ומחלק ומחלקה טובה. למה? הנביא אומר על עם ישראל, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. מה זה אומר? אתם יודעים, מישהו פעם אמר איזה מילה, זה כמו בדיחה, אבל זה בדיחה עצובה. אומר, אתה יודע שבן אדם כבר הפסיק להיות בעל תשובה והוא נהיה חרדי? שהוא מדבר בחזרת השץ. הוא כבר לא בעל תשובה, הוא כבר חרדי. בושה וכלימה. זאת אומרת, חרדי זה, זה חלילה. אני לא אומר שזה נכון. אבל אני אומר שזה לפעמים, מי שכבר חרדי מבית, אז הוא... אתם יודעים, החרדי מבית שרואה בעל תשובה, ורואה אותו מתפעל בהתלהבות, הוא לא מבין. כאילו, אני לא מדבר על כולם, יש כאלה... יש כאלה, אבל שמרוב שהם התרגלו, עוד פעם, קחו את המילים שלי בהסתייגות, אני לא חלילה בא להכליל, חס ושלום. יש כאלה שמרוב שהם בתוך התורה, הם כבר, אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת ולא ימות. כי בענן הראה לכפורת, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בפר בן בקר לחטאת, והי לעולת המימים. מה זה? אומרים חזל, אין דבר כזה שאהרון ייכנס, יצא, ייכנס, יצא, בכל עת אל הקודש. הלו! למה? כניסה יציאה, כניסה יציאה, נעשה לי בו גס. מה זה גס? כאילו, אין דיסטנס, רגיל. לא. אתה צריך להיכנס. דוד המלך אומר על עצמו, כשהיה נכנס לבית השם, לבית הכנסת, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. אשתחווה לכל קודשך ביראתך. בית אלוהים נהלך ברגש. הלו, אתה נמצא בבית השם. ידוע שדוד המלך למד מאחיתופל שני דברים.
וקרא לו רבי אלופי ומיודעי. חז"ל אומרים, מכאן למדנו שכל הלומד דבר הלכה מחברו מכובד בכבוד, מחויב בכבודו. אפילו לא למד ממנו אלא הלכה אחת או משנה אחת, חייב בכבודו. שנאמר, ואתה אנוש כערכי, רבי אלופי ומיודעי. על מי דיבר? על אחיתופל. מה לימד אותו? לימד אותו שדוד המלך היה מלך, נכנס לבית המדרש, ונכנס ככה. אמר לו, אחיתופל, מה אתה עושה? אני מלך, כתוב, שום דסים עליך, מלך שתהי רעתו עליך. אמר לו, זה בחוץ. בית השם, בית אלוהים נהלך ברגש. כאן, אתה מלך, אבל המלך המלכה מלכים מעליך. דוד המלך שמע, הוריד את הראש שלו. באותו יום אני נכנס ככה. שאיף עייל, שאיף נפיק. זאת אומרת, רבותיי, אני צריך לדעת. ההרגל שובר, הורס, שוחק. קחו את הדוגמה הכי חיה לכל היושבים פה והמחייכים. שהיום פחות מחייכים מלפני שהתחתנו. פעם חייכו הרבה, היום קצת פחות. אני אומר את זה באירוניה, כן? אז לפני שהתחתן, איך היה נראה? איך הוא היה ככה שבועי לפני החתונה? חייך וענני. איזה מבסוט. שבוע אחרי, קצת פחות. שנה אחרי, הרבה פחות. שנתיים אחרי, הלוואי שיחייך. מה קרה? הרי אמרת, אני, והיית שר באמבטיה, ושירים, שריקות, השכנים היו מתעוררים מהשירים שלו. מה קרה, אח שלי? מת עלייך, מת עליך, שתי מתים, קדיש, השכבה. מה אני, אח שלי? מה קרה היום? ההרגל הרס את הכל. שימו לב מה אומר, אנחנו אומרים בבוקר שמניחים תפילין, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ובמשפט בחסד ורחמים, והרסתיך לי באמונה וידעת את אדוני. שוודה והרסתיך. אירוסין זה עדיין לא אשתך, היא אשת איש, אבל היא נערה מאורסה, היא עדיין לא אישה, היא עדיין לא מותרת. למה אתה לא אומר ועשה אותך, ועשה אותך לשון נשואים, ונסתיך לי? למה הרסתיך? הסבירו בספרים, אנחנו רוצים להישאר בירוסין כל הזמן עם התורה. אתה יודע למה? אתם יודעים, אחרי הירוסין, חתן וקלה נראים, כפר עלייך, כפר עליך. ג'רי, אשם יעזור, אם פפה לרגל ברחוב, אשם ישמור. אם זה קרה לך, הלוואי שזה יקרה לי במקומך. זה לפני החתונה. אחרי החתונה. מה יש לך? את לא מסתכלת? מה, את אבלה? מה אין לך עיניים? מה, את מדרובה? סתכלי איך את הולכת? מה, את פגרת כמו אמא שלך? בשנותו את העמו לפני אבימלך וגרשו ואילך. מה קרה? התרגלנו. זהו. למה זה לא נשאר? אנחנו מבקשים והרסתיך לי. בואו נשאר כמו תקופת האירוסים. לא רוצים להשתנות. ותדעו לכם, רבותיי, שיש צדיקים שכל החיים שלהם נשארים כמו באירוסים, האישה שלהם. כל הזמן עם אותו כבוד. ואותה ערכה. ואותו אהבה, ורק לא רק אותה אהבה, היא הלכה וגדלה ותפכה. כי אם לא נתנו להרגל לשבור אותנו. רבותיי, אם אנחנו נלמד לא לתת להרגל לשבור אותנו, אם לא ניתן להרגל לשחוק לנו את החיים, אם אנחנו לא נתרגל שאנחנו מניחים תפילין כאילו זה עוד פעם, אלא והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום. מה? היום? רק היום? מה זה סוף העונה? רק היום! מה זה רק היום? תגיד רציני? מה זה היום? אומרים חז"ל, היום בכל יום ויום יהיו בעיניך כחדשים. שמעת? זאת אומרת, כשאתה מניח תפילין מחר בבוקר, אתם ראיתם איך נער בר מצווה מניח תפילין בהתחלה? ואחר כך, אחרי כמה שנים? מה קרה עם הבול? מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? איזה כבר ישן. אוף, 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 אוי, אוי, אוי. והיה עקב תשמעון את המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום. רק היום, אח שלי. אתה רוצה לשמור על העקב? אתם יודעים מה זה להגיע למצב של העקב תשמעון על מצוות שאדם דש מעקביו? על זהירות במצווה, על זהירות בברכות, על זהירות באכילה, על זהירות בשבת. רבותיי, זה עבודה. היום! תזכור, אין לך יותר מהשבת הזאת. אני רוצה לשאול שאלה. הגמרא אומרת שדוד המלך ביקש את הקדוש ברוך הוא שיגיד לו מתי הוא ימות. בוא נשאל, מתי אני ימות?
מה לא גזירה מלפני שאין אומרים לאדם את יום פטירתו. אי אפשר להגיד לך מתי. טוב, אז תגיד לי לפחות באיזה יום. אמר לו בשבת. יבוא האדם הקדוש ברוך הוא ויגיד ריבונו של עולם בבקשה מערוף, אפילו דוד המלך גילת אלי גילית גלה. תגלה לי מתי יודיעני השם קיצי ומידת ימי מהי. בבקשה. בא הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע לא גיליתי אפילו דוד המלך אני מגלה. אח שלי, היום. לא, לא, סתם שאלתי. אח שלי, שאלת, אכלת אותה. ביקשת, קיבלת. אני שואל אתכם שאלה. הוא בדרך כלל לא מכוון בתפילת 18. אומרים לו, אדוני, תפלל, זו תפילה האחרונה שלך. אני שואל, איך התפילה תיראה? אני מבטיח לכם שהרב כדורי והרב שח ואפילו הסטייפלר ואפילו אני לא יודע מה, לא, תלך, אפילו סליחה, אפילו הרבנו הארי, אני לא יודע אם תפלל כמוך. אתה תתפלל, השמיים ירדו למטה. אתם יודעים איזה תפילה אדם מתפלל? מה הוא יחשוב על הבנק? מה הוא יעשה עם הבנק? הוא יודע שעוד מעט הוא הולך. על הבית? על מי? רק דבר אחד. הוא יודע שעוד שנייה הוא הולך מפה. אין לו שום מחשבה אחרת חוץ מהבורא, חוץ מהעולם הבא, חוץ מהתיקון שלו. הוא התפלל עם דמעות של... אין לתנין כאלה דמעות, אני מבטיח לכם. אפילו ללוויתן אין כאלה דמעות. איזה תפילה. איזה כוונה. איזה דבקות. אין דברים כאלה בעולם. היום! אם אני ידע שיש רק היום, זה התפילין האחרונות שיש, רק היום. זה התפילה האחרונה, זה לימוד התורה האחרון, זה פרק תהילים האחרון שלך בן אדם. זה הראשון שהתחלת בו וזהו, אין יותר. אני מבטיח לך ידידי, שהרגלים האלה לא יערסו אותך. לא ייתן להרגל לבוא. ואת המילים האלה כותב גם רבי נחמן מברסלב בספרו. ליקוטי מוהר"ן, הוא אומר שצריך שהתחדשות בכל יום ובכל רגע. זאת אומרת, אני לומד תורה, אין רק את השורה הזאת. אנשים מתייאשים. וואי, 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 וואי. היי מלא. תראה כמה. מי יעשה? מי יעמוד בכל זה? תגיד לי. ירחם השם, שמו ויציל. אני... לגמור מסכת? אולי המסכת תגמור עליי. אתה נראה לך... איך? מאיפה מתחילים, אח שלי? תשאל אותי מה זה דילמה? זה נשמע לי באתיופית. תשאל אותי מה זה, מה כתוב פה, אני יודע מה, דעה. מה זה דעה? זה נשמע לי ביוגוסלבית, אני לא מכלום. הפירוש המילולי, וקריאה ירחם השם. שאנשים קוראים את הגמרא, מחבר את המילה האחרונה לראשונה, סלט המטבוח, לא מכלום. צריך לדעת גם איפה לעצור. לימוד גמרא, זה חתיכת לימוד. איך מתחילים, כבוד הרב? איך מתחילים? חבר'ה, במקום הזה שאתם יושבים פה, פה, שאתם יושבים, פה, הרב ציון שיהיה בריא יושב פה, השם ישמור אותו, לאורך ימים ושנות חיים, זוכר את הישיבה שהייתה כאן, הוא היה פה איתנו, בישיבה שהייתה פה, היה לי אחד הבחורים, שהיה יושב לומד, היה לו ראש, בעצם לא היה לו ראש, היה לו דיקט, לא היה כלום פה, אתם יודעים איזה כלום? כלום, הוא היה יושב איתנו פה ולומד, הוא היה יושב ולומד ולא מבין מילה. אני קורא מהמתי, עד שהסברתי לו מהמתי הגענו לקורין, שהגענו לקורין הוא שכח מה זה מהמתי. אין לי מי לדבר. יום אחד, היה פה עליו ושלום, בטח הרבה מכם הכירו אותו, היה אברהם הטרקטוריסט, מישהו הכיר אותו פה? אברהם הגיע לפה, והוא עמד פה, בעזרת נשים, והוא מסתכל. אז הוא בא אליי, הוא אומר לי, תגיד לי, כבוד הרב, אתה עושה צחוק? זה לומד? שלי יגדל שערות פה, הוא יבין מילה. אמרתי לו, אתה תקשיב טוב, אברהם. אתה כנראה לא יודע מה זה תורה. תורה זה לא משהו שצריך בשבילו שכל. מי שלומד תורה ומתאמץ, השם ייתן חוכמה בפיו דעת ותבונה. עזוב, אין מצב, אדם איזה בלוק, מה? כולם יודעים בייעוץ שזה בלוק. אמרתי לו, אתה תראה בסוף שזה אחד הבלוקים הכי טובים שראיתם בחיים שלך. עזוב, עזוב. אמרתי לו, אני עוד אקרא לך. רבותיי, הקדוש ברוך הוא עשה את זה. אחרי שנים, שהוא היה יושב ולומד פה, הבחור הזה, רבותיי, היה לומד, מתאמץ והיה לומד. לא לומד, יום אחד הוא ישב ונתן פה שיעור לכמה חברים ולימד אותם את הסוגיה. ובדיוק אברהם נכנס. הוא עומד ככה. אמרתי לו, אברהם, גדל לך שערות פה או לא? תראה לי את היד. אמר לי, אני לא מאמין, זה לא יכול להיות. אמרתי לו, אתה רואה מה שאמרתי לך?
אמרתי לו, אני מלמד תלמידים, אני מאוד עקשן. אני אף פעם לא ויתרתי ואני לא מבטר. ואתה יכול לראות בן אדם שנראה לך שלא מבין כלום בחיים שלו, ובסוף יכול להיות גם גדול דור. ותדעו לכם שרוב גדולי הדור שיצאו, זה היה דווקא אנשים שהיה להם מוח נמוך. נמוך. לא בעלי זיכרון ולא בעלי כישרון. וכל מה שהם השיגו בתורה זה בגלל העמל שלהם וההגיעה שלהם. ודווקא אלה שהבינו מהר, מרוב שהבינו מהר, אני אספר לכם, אני למדתי פה ביהוד אצל הרב טורצ'ין עליו השלום. הרב ניצן טורצ'ין זה היה מלאך. העיר יהוד לא יודעת מי זה היה הרב פה. זה היה מלאך אלוקים, זה היה איש שלא היה בעולם הזה בכלל. הוא היה איש עשיר בכמויות של כסף שאי אפשר לתאר. אבל הוא בכלל לא היה מעניין אותו בעולם הזה. הוא את כל הכסף שלו השקיע בכולל, בישיבה. היה לנו אז 120 אברכים בישיבה. מי שיודע מה זה כולל עם 20 אברכים היום, זה הרבה. 120 אברכים. אותם לא מקום לשים סיכה. בכולל אצלנו בזמנו, אני מדבר איתכם לפני 30 שנה. יותר, 33 שנה. בכולל שם הרבותיי היו מקבלים מזכורת שהעובד היה מרוויח בחוץ. $1,000. אתם יודעים מה זה? בן אדם היה חוזר עם מזכורת שהעובד לא מרוויח. 4-5 אלף שקל הולך הביתה. למה? היה שם 40 דף, גמרא רש"י תוספות כל חודש מבחן, 67 שאלות, מי שעובר את ה-70, כבר המשכורת שלו שונה. מי שלא עובר את ה-70, מקבל $300. מי שמקבל 70 ומעלה, זה כבר נהיה $600-700, מי שמקבל 100, זה כבר מקבל $1,000. ככה זה היה. רבותיי, בכולל שם למדו בלי סוף. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, היו שם אברכים, מפחידים. אתם יודעים מה זה מפחידים? הם היו באים ככה. אני מדבר אתכם על גמרות, גמרות קשות, מסכת נידה, מסכת עירובין, זה לשבור את העצמות. הם היו לומדים ככה. אני אומר לכם, לומדים ביום 4-5 דפים. תורפים בשכל, אין דברים כאלה. היו באים בסוף החודש מבחן, היד לא זזה. היד לא מפסיקה לכתוב. 100, 100, 100. כל אלה היום, עורכי דין, איך קוראים לזה, נעלי חשבונות, רבותיי, דווקא אלה שהיו הבינוניים ומטה הם דווקא היום תלמידי חכמים. מה אתם אומרים על זה? ככה זה, כי מי שהדברים באים לו בקלות והכל אצלו ברגיל, אז הוא כבר לא רואה בזה משהו, יודע מה. מי שמתאמץ, התורה נקנית רק במי שממית עצמו עליה. צריכים לדעת רבותיי, אם אנחנו נדע להעריך כל אות בתורה, כל מילה, כל מצווה, כל מצווה. דוד המלך אומר בתהילים, איך הוא כותב שם, איך הלשון? איך זה מתחיל? בשומרם עקב רב. איך הוא התחיל? גם עבדך נזהר בהם. בשומרם עקב רב. אתה יודע כמה אני נזהר במצוות שלך? שומרם עקב רב. ויעקב תשמעו, נעקב. דברים שאדם דש בעקביו מזלזל בהם. לא, לא, לא. אני יודע שמה שתחת עקב זה רב. רבותיי, אתם יודעים שיש מקומות בעולם שזה בתחרושת של יהלומים, שמתעסקים שהם יהלומים וזה מלא מלא פועלים. עכשיו הם מנסרים את היהלומים, הם חותכים, ונופלת על הרצפה נסורת של יהלומים. ומקומות של זהב. זהב, אני זוכר, כן, זה היה בזהב. ונופל לרצפה נסורת של זהב. תבינו שזה בתי חרושת שיש שם טונות על רבי טונות, והנסורת מגיעה למספרים מטורפים של טונות בשנה. זה ים של כסף. הם נכנסים שם עם נעליים מיוחדות ששום דבר לא יכול לדבק ברגליים. הם נכנסים שם עם בגדים מיוחדים. בקיצור, אין מצב שמישהו יוצא ובנעליים נדבק לו איזה פירור אחד. כי הכל נאסף, וזה הופך להיות טונות. תגיד לי, אדון בעל הבית, מה הקמצנות שלך? הפירורים! אח שלי, הפירורים האלה בשנה, רק תעשר חשבון, כמה זה עולה טון זהב? רבותיי, אני שואל שאלה אם יש מצווה אחת שאדם זלזל בה כל יום, אבל כל יום, כמה טונות זה בשנה? כמה זה ב-70-80 שנה בחיים שלך? כמה יכולת לזכות בעולם הבא, אין סופי, במשהו שדרכת עם הרגליים שלך פה? אתה מבין את זה? אנחנו מבינים את זה? אנחנו מפנימים את זה? יש לנו הבנה בדברים הללו? לא! למה? כי אתה נמצא בעולם הזה. העולם הזה מלשון העלם, הכל נעלם. לא רואים עולם הבא. מה רואים? עולם הזה, מכוניות, מסעיות, אוטובוסים, בתים יפים. זה מה אנחנו רואים? עולם הבא אף אחד לא רואה. אשר אנוכי מצווך היום,
בן אדם, תזכור. אני אגיד לכם, הפסוק רוצה לומר לך שאנוכי מצווך היום, או עקב תשמעו את המשפטים שאנוכי מצווה אתכם היום, הוא רוצה לומר לך דבר גדול. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. כמה שנים יש לאדם, כמה שנים האדם חי? אני טוען שהאדם חי שנייה. ככה אני טוען. כי העבר עין. מה שהיה, יש לך ביד? אנשים רואים אני ב-60, מה 60? איפה 60? אתה רואה 60? אני רואה כלום. אני רואה אותך עכשיו. מה יש לך עכשיו? שנייה. השנייה הזאת. מה שהיה איננו, מה שעתיד עוד לא הגיע ומי אמר שיגיע, מה יש לך? שנייה. שואל אותך שאלה, אתה מוכן לעבוד את השם שנייה? שנייה כן. יופי. תתחיל לעבוד. אין יותר משנייה אח שלי. שלא תתבלבל. חוץ מהרגע הזה, אין כלום. וואי וואי, אם היינו חיים ככה. וואי וואי, השם, תעזור לי שאני אחיה כך. תעזור לי שאני אחיה כך, ואני יודע שרק את הרגע הזה יש. ורק את התפילה הזו. ורק את התפילין של הרגע הזה, נהנו על אולב הזה, את שמיעת השופר הזו, השבת הזו. אנשים אומרים, אתה יודע מה, רק השבת הזאת אני לא אשמור. אולי זה השבת האחרונה שלך, חלילה, ידידי. אתם יודעים, אחד התמונות הכי קשות שעולות לי בראש, הכי קשות. אני אומר לכם, בחיים שלי יש לי סרטים קשים, אבל אחד הסרטים הכי קשים שלי, אתם יודעים מה זה? היה לי תלמיד אחד שהיה מגיע לשיעורים באור יהודה. הוא היה מרמלה. הוא היה מרמלה והוא היה פסיכופת, הוא היה בן אדם מטורף על כל המוח. הוא עבר חיים לא פשוטים. הוא היה בן אדם ממש מסוכן. פעם אחת, הביאו אותו לשיעור שלי באור יהודה. הוא לא הסכים לבוא. הוא אמר, אני לא שומע רבנים. הוא בא פעם אחת. הוא אמר לחבר שלו, פעם אחת אני מוכן לתת לך צ'אנס. אמר לו, תבוא. לא שמעת דברים כאלה בחיים שלך. לא שמעת כאלה דברים בחיים שלך. אתם לא יודעים כמה אני מודה לקדוש ברוך הוא ומתפלל אליו שיעזור לי הלאה ומודה לו על כל שנייה על השיעורים. זה ביום שני, זה ביום שלישי, זה ביום חמישי, זה ביום שבת שעתיים. מאות אנשים. שעה הלכות, שעה דרשה. מאות אנשים, אתם לא מבינים, אנשים באים מהעיר, מאיפה לא? אנשים הגיעו עם פלאפונים, נשים הגיעו עם גופיות, חצי ערומות, היום נשואות לאברכים, הגיעו עם פלאפונים לשיעור, הזהרתי אנשים, אף אחד לא מאיר פה לאף אחד, שום כלום. אנשים התחזקו, חזרו בתשובה, פילי פלאות. אני כל הזמן מודה לשם, תודה השם, על המתנה שנתת לי. יום חמישי האחרון הלכתי לישון, אחרי שיעור באור יהודה, ולפנות בוקר אני רואה בחלום. רבותיי, אני חלמתי חלום, אני לא מוכר אותו במיליונים. אני חולם חלום, רבותיי, הכי ברור בעולם. אני ביום שישי הלכתי על העננים. אני חולם שאני באמצע שיעור, מרן הרב עובדיה נכנס. רבותיי, ככה, כמו שאני מדבר איתכם. הרב נכנס, שלום עליך הרבי רפאל. מחבק אותי ואומר, רגע אחד רבותיי. ומתחיל לשבח אותי מפה ועד אמריקה. אומר לו, הרב, די, אני מתבייש. שקט אתה, הוא אומר לי. אתם לא מבינים מה זה השיעורים, הוא אומר. אתם לא מבינים מה זה השיעורים. אתה לא מבין מה אתה עושה, הוא אומר לי. אומר לי, אתה תלמיד אמיתי שלי, כך הוא אומר לי. מסתכל עליו בשיעור, די, שקט אמרתי. כל רגע הוא צועק עליי, הוא ממשיך. הוא משבח בלי הפסקה. הוא אומר, אתה חזק. אתה שנים לא ויתרת. אתה ממשיך. היה קשה לך ביהוד והמשכת. רבותיי, אתם לא מאמינים. אני אומר לכם, קמתי עם צמרמורות כל הגוף שלי. אני אומר לכם, הרב עומד מולי, זה משהו שאין דברים כאלה. אני יודע טוב מאוד, ואני שמח בחלק שלי בדבר הזה, ואני אתפעל לשם שזה ימשיך. אבל אני רק אומר לכם דבר אחד, רבותיי. אדם לא מבין מה הוא עושה בעולם הזה. לא מבין. לי מדי פעם שולחים מהשמיים איזה חיזוקון ככה, יאללה, תמשיך הלאה. אבל אני רוצה לומר לכם, רבותיי, אני היה לי תלמיד שהגיע לשם לאור יהודה, והוא הגיע עם החבר שלו, אמר לו, תשמע, אני בא בתנאי שזה פעם ראשונה ואחרונה, ואתה לא משגע אותי יותר, אבל לא משגע אותך יותר. הוא שמע את השיעור, יצא כמו כבש, ככה. אמרתי לו, כן, אני יכול לדבר איתך? אמרתי לו, בוא, צאתי איתו החוצה. פחדתי שלא יערוג אותי, אני לא מראה, השם ירחם. אמרתי לו, כן. היי, תקשיב טוב. לא היה מישהו שפירק לי את העצמות בחיים, כמו שאתה עשית לי. אומר לי, אני לא יכול לשמוע רבנים, אני יכול להרביץ להם. אומר לי, אני למדתי בישיבות ואני שברתי את הכל, אני ברחתי מכל זה.
אין סיכוי בעולם שמישהו יגרום לי להניח תפילין ולשמור שבת. רוצה להגיד לך שתעשית את זה, אני הולך להניח תפילין. חבר שלו שמע את זה כמעט מת. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני לא נבן מהתפילין שלך ולא נבן מכלום. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, תפילין, בשבילי עכשיו, בשבילך זה גימיק. אתה יכול להניח יום יומיים וזהו. אם אתה תפסיק לבוא לשיעורים, אתה מת. חייב לבוא לשיעורים. הפתיח כל שבוע. אבותיי, הוא היה כמו שעון. כל שבוע מגיע לשיעור. הוא התחיל לשמור שבתות. הוא אומר לי, אני לא מאמין על עצמי שזה קורה לי. תפילין. הולך, התחיל ללכת עם כיפה, מתפלל שלוש תפילות. אין דברים כאלה. הוא אומר לי, תשמע, הרב, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. זה כמו שתגיד לי, יאסר ערפאת מניח תפילין. זה לא יכול להיות. אמרתי לו, תראה, כנראה שגם ערפאת יכול להניח תפילין. בקיצור, רבותיי, מה אני אגיד לכם, רבותיי, הבחור הזה שנים היה אחריי. ביום שהוא הפסיק להגיע, ותראו מה אמרתי לו יום אחד. אמרתי לו, תדע לך, אתה, אני אומר לך, אני רואה לך, הניסיון שלך זה השבת. דיר בלק, תיזהר, אתה צחק עם השבת. וואלה, הרב, איך אתה יודע את זה, באמת, אתה לא יודע, זה בשבילי מלחמת עולם. אמרתי לו, תחזיק בשבת. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, וואלה, עלה לגן, התרגל. זהו, כבר לא היה לו כזה קשה. קיצור, רבותיי, יום אחד הבן אדם הזה מפסיק לבוא לשיעורים, ליד לאט מפסיק להניח תפילין, ליד לאט מתחיל להידרדר, עוד פעם אני קורא לו, עוד פעם זגנו לו לתפילין, עוד פעם, זה כבר התחיל לזגזג, כן בא לא בא, כן בא לא בא, כן בא לא בא, ואני ידעתי שזה כבר לא טוב. רבותיי, שבת אחת אני הולך לבית הכנסת ואני מרגיש משהו לא טוב. לא טוב. לא טוב, לא יודע למה התמונות שלי עולות שלו עולות לי בראש. אני עוד לא מגיע הביתה מבית הכנסת, אתם יודעים, מוצא שבת יש לי גם שיעור. איך שאני מסיים תפילת הערבית, מוצא שבת, כשהגעתי לשכונה, ראיתי מה זה, שכונה חרדית, אנשים לא שומרים רבנו אותם, אמרתי שיעור, מצאת שבת עד רבנו אותם. היום בשיעור הזה שיותר מ-60 איש. יושבים, איזה רבנו אותם? רבנו ירוחם מגיע. אני יוצא משם ב9:15, שבת הזאת יצאנו ב9:15, כמעט שעה, יושבים שיעור. בקיצור, אני יוצא מהשיעור ואני פוגש את החבר שלו שהוא היום לידי. רב, שמעת מה קרה? לא. מה קרה? רב, אתה לא מבין. אמרתי לו, מה? אמר לי, הרב, ישראל נסע באוטו עם אשתו בשבת. הבחור שלנו. יש פה מושב, איך זה נקרא? ליד יהוד? יגל. יגל? לא. ליד, יוצאים מאור יהודה, מול חמד, שואלים למעלה שאת העלייה הזאת, הגשר, אז איך זה נקרא? אחי העזר. אבותיו, הוא ירד שם בגשר, התהפך, הוא, אשתו, שתי הבנות, כולם נהרגו במקום. אני כמעט הבאתי צרכה לשמיים. אתם יודעים מה הכי הביא אותי? אתם יודעים איזה דבר מפחיד זה, בן אדם מגיע לשמיים, מת בתוך עבירה של חילול שבת. דרך איזה יזהה אותי. ואתם לא יודעים את ההמשך של הסיפור. הכי מפחיד, יש לו עוד שתי בנים. למה הם לא הגיעו איתו ברכב? הם היו אמורים להיות איתו באוטו. אותו שבת, אותו שבוע, הם היו במירון, עם הבית ספר. ושם שאלו אותם מי מוכן לקבל על עצמו איזה קבלה, היה שם כל מיני כאלה דיברו איתם. אז הם קיבלו על עצמם לשמור את השבת הזאת, שתי הבנים. והוא שכנע אותם בכל כוח שבוע איתו והם לא באו איתו. הם היחידים שנשארו בבית חיים, וכולם מתו. אתם שמעתם מה אמרתי לכם? מבהיל, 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 מבהיל. אתם יודעים מה הכי מפחיד בעולם? בר מינן, למות מתוך עבירה. אתם יודעים מה זה יהודי שמגיע לשמיים? לא, לא חלילה שאני, אני הפוך, אנשים חושבים אולי אני מקטרק עליו, חס ושלום, אני מדבר את זה כדי שאתם תתחזקו וזה ילינו נשמתו. תבינו. בואי נה, אתם יודעים מה זה אדם מת עם שמה ישראל או עם וידוי? הרמב״ם אומר שיש מצווה לאדם, אם ראה בן אדם בר מינן חולה, חולה שיש בו סכנה, שהוא על ערש דווי, יעני כבר מתחיל מה שנקרא לראות את הסוף, כבר המדדים והערכים עולים ויורדים, והרופאים אומרים, חבר'ה, זה כבר לקראת סוף. אומר הרמב״ם, צריך לעשות איתו וידוי. להם אם יעשה וידוי לפני מותו, אז הוא זוכה בתשובה לפני המוות ולא מזכירים לו אפילו אבון אחד מכל אבונותיו. אומר הרמב״ם, שהאנשים החולים מפחדים להתוודות. למה אם תעשה לו וידוי, מה הוא מרגיש? זהו, וידוי זה לעזור ציוד. מתים. אומר הרמב״ם, תגיד לו, לא כל המתוודים מתים ולא כל המתים מתוודים.
תשמעו איזה מילים יפות. לא כל מי שמתוודה מת, וידוי זה לא שם המוות. אבל יותר גרוע, לא כל המתים מתוודים, יש כאלה מתים בלי וידוי. אבותיי, יש לי תלמיד, קוראים לו ארז. ארז חיים. מאור יהודה הוא היה, הוא עבר לבית שמש. הוא במקצועו אינסטלטור, מאוד רציני. קיצר, עזר לי הרבה בישיבה, השם ישמור אותו, שבנינו שם, הוא עשה לנו את הביובים, השם ישמור אותו. בעל חסד גדול, צדיק. יום אחד הוא מתקשר, אומר לי, כבוד הרב, אתה לא מבין מה קרה, אתה יודע מה קרה? אבא שלו, בן אדם אטלט, כמו אריה, עושה כל יום הליכות, בן אדם, בן לא יודע כמה, אפילו 70 לא היה לו, פתאום, קריסה, בום, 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 בית חולים, בן אדם בלי הכרה, אין לי מי לדבר. קיצור, שבועיים, חודש שבוע בית חולים. אחרי חודש הוא מתקשר, אומר לי, הרב, המצב שלו קרוע מאוד. זה ממש לפני הסוף, אני רוצה, לא יודע, צריך לעשות לו וידוי. אתה מוכן לסוף, בוא לעשות לו וידוי? קשה לי מאוד. אתם לא מבינים כמה אני בן אדם עדין. אני, אם אני מסתכל לך, רואה איך עושים ברית מילה, אני מתעלף במקום. אני, קשה לי מאוד להיות בהלוויות שמעזור, שלא נצטרך להיות. קשה לי הדברים האלה מאוד מאוד, אני מתרסק. אבל אני לא יכול להגיד, הבן אדם לא. זה אדם שעזר מאוד מאוד. אני מוכן לכפות את עצמי לזה, אמרתי לו, ארז, אני בא איתך. נוסעים לבית חולים, רבותיי, לבית חולים, איך זה נקרא שם בחולון? וולפסון. נוסעים לוולפסון, וואו, איזה גודל, אני עולה למעלה, מגיע לחדר שלו, הבת שלו, זאת אומרת, אחות של ארז יושבת שם בחדר. אני רואה בן אדם שוכב על מיטה, ככה. עיניים סגורות, ראש למעלה, פה פתוח, מלא מכשירים, וממש, אתה רואה שזה רגעים אחרונים. ושם בוכים. ואני אומר לו, אורי, אני זוכר את השם שלו. אורי, אורי בן בלבל, אני לא אשכח את השם שלו. אומר לו, אורי, תקשיב טוב. אני רפאל זר, רב של הבן שלך, הוא חזר אצלי בתשובה, אני באתי לפה בשבילך. תדע לך, יש לך עכשיו, בן אדם, אנשים מסתכלים עליך שאני מפגר, מי אתה מדבר? תדע לך שיש לך עכשיו זכות שאני רוצה להגיד איתך קריאת שמע ווידוי. אתה מסתכלת עליי, חילונית, חושבת שאני מפגר. מה אתה מדבר? בן אדם, עיניים סגורות, ראש למעלה. זה באמת חי. אמרתי לו, אורי, תקשיב, אני אומר קריאת שמע ואני מכוון להוציא אותך ידי חובה וגם את הוידוי, ואתה איתי. בטח שעשיתי שמה ישראל, אחותות נתנה צעקה, כל הבית חולים זז. איך שעשיתי שמה ישראל, הבן אדם פתח את העיניים, סובב את הראש אליי, ומסתכל עליי במשך כל קריאת שמה והבידוי. הוא מוזיז את הראש! הוא פתח עיניים! הרופאים מגיעים. אני עושה להם, לא תפריעו. סיימתי את הכל, רבותיי, עד הסוף. ירד לי דמעות. רבותיי, סיימתי, חזרתי את הראש לאמצע, סגר את העיניים. אתם מאמינים לי? חודו התעלפה. אמרת לי, תגידי לי, מה עשית? אמרתי לה, מה עשיתי? מה שכתוב בהלכה. רגע, לא יוצא לי עונה מהכובע, אמרתי לה, אני לא קוסם. אמרתי לו, זה תורה. הבן אדם זכה. אמרתי לה, אבא שלך זכה לקרוא קריאת שמע ולעשות וידוי לפני הסוף. את מבינה מה זה? אם היה זוכה בחיים שלו 8 פעמים בלוטו 80 מיליון, זה אפילו לא בדיחה לי על זה. יש לנו מושג, רבותיי, באיזה הוצאה אנחנו נמצאים, באיזה עולם, כמה אפשר לקיים, מי מאיתנו לא רוצה ברכה, הצלחה, אנחנו רוצים עושר, אנחנו רוצים בריאות, אנחנו רוצים ילדים, אנחנו רוצים אישה, שהאישה תהיה טובה, שהמזג האוויר בבית יהיה נוח. פעם מישהו שאל אותי, איך אצלך בבית? אמרתי לו, מעונן חלקית את בהיר. אנשים רוצים שיהיה מזג אוויר נוח בבית, שיהיה טוב, שיהיה אווירה טובה, שיהיה קשר, שיהיה מי לדבר, שיהיה הבנה, שיהיה אהבה, שיהיה חיים, ראה חיים האישה אשר אהבת, לא בר מינן מר מוות, שיהיה כמו שצריך, שהשם מכוון את הקופסה, מכוון את השעון. אתם יודעים, היה מישהו, היה לו שכן, היה לו תרנגול, כל בוקר בשעה 3, תרנגול משוגע, 3 בבוקר צועק. מהיר אותו כל יום, זה השתגע, אומר לו, תשמע, אתה רגוש לך משגע אותי, אז מה אני אעשה? מה אתה עושה? אל תעשה. יום אחד הוא בא, הוציא לתרנגול את הראש. הוא אומר, מה עשית? הוא אומר, לא, היה מקוון ל3, סיבבתי לו את הראש עד שהיא ל8. כיוונתי אותו ל8.
אנחנו לא מקוונים, מאבדים את הצפון. עשה לו כיוון, כיוון לו את הראש. מה אני אעשה? כיוון דין, לא יודע למה הוא הפסיק. כאן לראות ששמתי את זה על השתק. לא יודע מה קרה. איפה אנחנו חיים? תגידו לי, אני שואל, איפה אנחנו חיים? באמת, איפה אנחנו חיים? באיזה פלנטה? האדם שוכח שהעולם הזה יש תחיל בוקר, וערב היא בוקר. מתחיל לילה, נהיה יום, עוד פעם הלילה, הלילה יורד. השם משוקעת. יש חיים, יש שקיעה של האדם, לאט לאט, כמו שהשם משוקעת, לאט ככה חיים של האדם, לאט לאט שוקע. אני אראה בהתחלה, הוא ילד, והוא נהיה, הוא נהיה תינוק, והוא נהיה ילד, ונהיה עלם, ונהיה בחור, ונהיה איש, ואני מתחיל להיות מבוגר. הגיל השלישי, הגיל הרביעי, הגיל החמישי. תגיד לי, מה זה הגיל האם האלה עם המספרים? אח שלי, כל יום שבא והולך, עוד יום מהשעון חול ירד, ואנחנו מתקרבים לחול. מה לוקחים איתנו? אלה הדברים. אלה הדברים אשר תשים לפניהם. אלה הדברים אשר האדם ישים לפניו בעולם הבא. רק זה, רבותיי, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. זה הדברים שאדם ייקח איתו לעולם הבא. ויעקב תשמעו את המשפטים האלה. מי לא רוצה בריאות? מי לא רוצה? רוצים הכל. מה מבטיחה התורה? ושמר השם אלוקיך לך. אתה תשמור? גם אני אשמור. תבצע את החלק שלך בעסקה? עכשיו תורי לבצע. אני גם מבצע. ואין מישהו נאמן כמו הקדוש ברוך הוא, אלא נאמן שומר הברית והחסד לאוהביו, או שומר מצוותיו לאלף דור. טוב ומטיב, רחמיו על כל מעשיו. כמה צריך האדם לרצות את השם? להתפלל תפילה זכה, עם הלב, לא רק עם השפתיים. לא חס בשלום עוד פעם מרגל, מה נהיה מרגל? בפיו ובשפתיו כיבדוני וליבו רחק ממני. מה עושה אדם מתפלל? רק השפתיים עובדות. איפה הלב? טייל, בקניון, הלך לדואר, הלך לעירייה, היה בביטוח לאומי. אתה תשאל איפה לא היה בתפילה. חוץ מבתפילה הוא היה בכל מקום. פעם הבעל שם טוב הקדוש, בזמנם, היה נהוג שמישהו שהיה חוזר מהדרך, היו נוסעים עם עגלות, לפעמים יום, יומיים, שלוש, שלושה, בפרט אם היה נוסע למדינת הים, לחוץ לארץ, זה היה בספינות, חצי שנה, שנה, רק הדרך הייתה חודשים על המים. סכנות גדולות. שהיה חוזר, אמרו לו, שלום עליכם, שלום עליכם. חזרת, שלום עליכם. אז מי שבא מהדרך, אמרו לו, נותנים לו, שלום עליכם. אז יום אחד הבעל שם טוב, רואה יהודי אחד בבית כנסת, גמר את התפילה, אז בעל שם טוב, אחרי התפילה, בא אליו, אמרו לו, שלום עליכם. אמרו לו, הרב, לא הייתי באף מקום, הייתי פה. אמרו לו, איזה באף מקום. אתה יודע איפה היית ב-18? היית בשוק, היית ביריד, היית בסוסים. פה לא היית. אז אמרתי לך, שלום עליכם, שחזרת. שלום עליכם. פיו ופשפתיו כיבדני, שפדיים אחלה כבוד, כן, השיבנו, אבל אתה, איזה השיבנו, אתה לא פה. איפה אתה היית בתפילה? איפה אתה היית בלימוד? אדם יושב בשיעור, תורה שכן הולכים לשיעור, אבל הוא לא חושב, הוא יושב בשיעור. הוא שותה קפה, הוא חורב, חוישן והחלום שלי, כמו פרעו. תגיד לי, מה הרב אמר? אח שלי היה שיעור חלומי. הוא היה בחלומות באשפמיה. מה שמעת? לא יודע, דברים יפים. תן לי איזה מילה על מה דיברו. אני יודע מה דיברו. דיברו דברים גבוהים. זה אני יודע. גבוהים. למה אתה לא מקשיב? למה אתה... אני שואל אותך שאלה, אם היית הולך עכשיו ללמוד, אנשים באים אליי, אני רואה אנשים בגיל 40, 50 כבר. 55, אח שלי אתה דקותיים לפני החזרת ציוד כבר. אתה נורמלי? הרב, אני חייב להתקדם בחיים. אתה מתקדם, כל יום אתה מתקדם לסגולה, לאן אתה רוצה עוד להתקדם? לאן אתה רוצה להתקדם? לא, נמאס לי מהעבודה הזאת, אני רוצה ללמוד. ללמוד? עקפת את רבי עקיבא, הוא התחיל בגיל 40, רוצה 55. מה אתה רוצה ללמוד? לא יודע, הנדסאי, חשמלאי, לא יודע, חשמל בניין, מדעי הרוח, חולי הרוח, לא יודע מה רוצה להיות. תגיד לי, הבחור הזה רציני? ממש. אתם יודעים כשהוא הולך ללמוד בגיל כזה מה הוא עושה? אני אשאל אתכם שלום, מקשיב בשיעורים? ככה, למה? בוא נה, אני חייב להוציא את התעודה הזאת, אני חייב כסף, מה נשקעתי פה? כמה עלה לך השיעור, החוג הזה? 20,000, 30, אנשים משחררים סכומי. הוא יודע שהוא שילם על זה, אתם יודעים איך הוא לומד? הוא לומד עם העיניים ועם האוזניים, אפילו הגבות שלו לומדות. אתה רואה את הגבות הזאת בשיעור, הוא מקשיב עם האף אפילו.
לא רק עם הראש, עם האף הוא משיב. הוא מריח את האווירה, הוא מסכם, הוא חוזר, הוא כותב, הוא בא, טאק! בואי נהי, אם אני לא עובר את המבחן הזה, אני חותך את הוורידים, כבוד הרב, חותך את הוורידים. אין מצב שמה עובר את זה, אני עובר את זה, ואני עובר את זה, בהליכה אני עובר את זה. ועובר את זה, אתם יודעים למה? כי הוא הבין שזה החיים שלו. אם אתה תבין שתורה זה החיים שלך, כי הם חיינו ואורך ימינו, תאמין לי שגם אתה תצליח. איך אני יכול ללמוד? הראש שלי דפוק! אין שום קשר בין הראש שלך לבין הלימוד. תדע לך, הרמב״ם. אתם יודעים, להזכיר את המילה הזאת, הרמב״ם צריך לטבול בנער דינו. להזכיר את השם שלו, רבי משה בר מימון, צריך לטבול בנער דינו. אני לא צוחה. אי אפשר להבין מי זה האנשים האלה. ראשונים כמלאכים, רבנו משה בר מימון שכתוב על הקבר שלו, לא סתם ממשה עד משה לא קם כמשה, זה מפחיד לכתוב את זה על בן אדם שכביכול שמת אותו מול משה רבנו, כן. הרמב״ם נולד עם מוח סתום, שמעתם? הרמב״ם נולד עם מוח סתום, עד כדי כך כשהוא היה לו ללמוד, הוא לא מבין כלום, אבא שלו זרק אותו מהבית, אמר לו, אתה עוף מפה, אני לא רוצה לראות אותך, אתה בטלן, אמר לו, אבא רוצה ללמוד, אני לא מבין, לך, שקרן, זרק אותו מהבית. אתם יודעים מה קרה לרמב״ם? רבנו משה בר מימון זכותו יגיד עליו ועל כל ישראל הלך מהבית, אבא שלו זרק אותו, הוא הולך ברחוב הלוך ילך וברחוב, ריבונו של עולם מה עשיתי? מה רוצים ממני? אני רוצה ללמוד, המוח שלי סתום, אני אשם? כך בראת אותי, מה אני אעשה? לא בראת אותי חכם. הוא נכנס לתוך בית כנסת, הוא פתח את ההיכל, בכה, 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 עד שנרדם. וכשהתעורר הרמב״ם נפתחו לו מעיינות החוכמה. הוא חזר הביתה ואמר לו, אבא, אני אתחיל ללמוד ואתה לא תכיר אותי. ובאמת אף אחד לא הכיר אותו. ועד היום, גדולי ראשי הישיבות וגדולי התלמידי חכמים יכולים לשבור את הראש להם על רמב״ם אחד, והמעיים יכולים לצאת לך, ואתה עומד עם פה פתוח. ואתה אומר, ריבונו של העולם, מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? הרמב״ם לא נולד חכם. הרמב״ם לא נולד חכם. אתם יודעים, כשאני מספר את הסיפור הזה של הרמב״ם, עליו השלום, לא שאני חלילה מנסה אפילו להשוות את עצמי לציפורנו, או אפילו 100 מיליארד אמות מתחת לכפות רגליו, אבל זה מזכיר לי מה אני עברתי. אבל אני הייתי בבית ספר, אני הייתי ילד הכי סתום שחשבתם בחיים שלכם. אני לא הייתי מבין כלום. אני לא היה לי הבנת אני אקרא בלירה. הייתי יכול לקרוא סיפור של גיאה ושיבת הגמדים. אני לא הייתי מבין, הייתי שקורא את הסיפור ולא מבין, הייתי שואל אותי מה קרה, אתה לא יודע. אני לא הייתי חבר מילה למילה יודע. וחשבו אותי לבטלן, ואחד שלא רוצה להבין, אבל לא ידעו שאני לא מבין פשוט. אני לא מבין. גמרא? הייתי יושב בשיעור כמו גולם. בקיצור, לא היה בבית ספר משהו אחד שהייתי לומד. לא חשבון, לא הייתי עצלן, התעודה שלי הייתה, לא ראיתם שחור יותר מזה. אין לי תעודות, חבל, לא צריך לתת תעודה, זה במילא, אין כלום. אפס, אפס, אפס. הייתם ויראו אותו כל אפסי הארץ. מלא אפסים, שתבח שמו. סתו מדורייתא ומדרבנן. הגעתי לכיתה ז', כיתה ח'. לא אומר כלום. יום אחד, למדתי באיזה שבעה בני ברק, והרב שאל אותי שאלה, וחשב שאני לא מקשיב. הוא נתן לי שתי סתירות, הביא לי את הראש. עכשיו אני... זה כל כך שבר אותי, מילא, מגיע לי סתירה, מגיע לי סתירה, בוא נה, אני מקשיב, אני לא מסתיר, אני חייב כלום. לא אומר כלום, מה אתה מדבר שם? מה זה הגמרא הזאת בכלל? מה כתוב פה? אני לא מדבר איתכם שבכלל להבין את הקשר בין מילה למילה, אפילו בעברית, כל שכן בארמית, להבין מילים בארמית בכלל, כלום. אותי, זה גרם לי לצאת מהכיתה החוצה. יצאתי מהכיתה, זה החדר של החדר שלנו, בבניין של הישיבה, זה החדר של הכיתה שלנו. צמוד אליו דלת, זה בית מדרש. נכנסתי לבית מדרש, סגרתי אחריי את הדלת, זה היה 9:45 בבוקר, עד 10:30 שיעור, אין אף אחד בבית המדרש. פתחתי את ההיכל, שמתי את הראש, ולא הפסקתי לבכות. ואמרתי, ריבונו של עולם, מה רוצים ממני המורים, ההורים, המשפחה? כולם חושבים שאני משוגע, שאני לא רוצה ללמוד. הם לא מבינים שאני לא מבין. מה אתה רוצה ממני? תגיד לי. אתה יודע כמה אני רוצה ללמוד? מה, אני לא יודע. תעזור לי. אתה בכיתי... ובכיתי, ובכיתי, בלי סוף. אני אומר לכם, עשיתי אגן. שעה וחצי אני רק בוכה. אבל לספר לכם מה קרה למחרת, שכבר הבנתי הכל. למחרת, לא אחרי שנה. למחרת אני יושב בשיעור ו... אני לא מבין איך לא הבנתי לפני זה. הכל נפתח. אם לא הייתי סתום, אני מאמין שעד היום הייתי סתום.
אם לא הייתי סתום, ולא הייתי בוכה, אני אומר שאתם הייתי סתום. לא מאמין שהייתי באמת מגיע למשהו בחיים שלי. לא מאמין. כי אתה רואה את הכל כמובן מאליו. כשאתה מקבל את המתנה הזאת, פתאום להבין, אתה מבין שזה בכלל לא פשוט להבין. רבותיי, והיה עקב תשמעון, עקב זה ענבה, והעקב ענבה יראת השם. שאדם יהיה ענב, יש פעל רוח, לא יחשוב את עצמו יותר מדי חכם, יותר מדי מבין. אל תתבייש לבכות, אח שלי. לבכות זה לא... לבכות זה לא מינוס, זה לא חיסרון. לבכות זה לא טיפשות, לבכות זו מעלה. הבכי זה, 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 זה מראה על נפש נקייה וטהורה. אדם שבוכה ביום הכיפורים, אני לא יודע איך יהודי יכול לשבת בישיעה באב ולא לבכות. אומר לכם את האמת, אני לא יודע. לא יודע איך אפשר לשבת לומר את הקינות ולא להתפרץ. לא יודע. אני אגיד לכם, אגלה לכם סוד. עד כדי כך שאני אומר לכם, ממש, אני אומר לכם את זה באמת, ההתעוררות שיש לי בתשעה באב לשם יותר גדולה מההתעוררות שיש לי ביום כיפור. אני לא צוחק אתכם. אני כל כך בוכה ואני כל כך, לא יודע איך לתאר לכם את זה, את ההשתוקקות שלי לקדוש ברוך הוא הרבה יותר ביום כיפור. לא יודע איך להסביר לכם את זה. ואני לא מצליח להבין, כאילו, מה זה לא מצליח להבין? מה זה? זה אמירה יומרנית, כן? אבל אני צריך להבין את כולם. אבל אני חושב שכל יהודים טיפה ייתן שכל, טיפה מחשבה, אין ספק שהוא בפנים. אתה יכול להתפלל. אתה יכול לבכות. אתה צריך לבכות, אתה חייב לבכות. איך אפשר בכלל? בוא'נה, כאלה דברים שעברו בחורבן, ולקרוא כאלה קינות וכאלה מילים, ותינוקות שריצצו את מוחם, ושבע שנים זורם דם בירושלים, ואתה יכול לשבת ככה, כאילו לא עבר לידך שום דבר. ביום הזה ברור עולם יושב כביכול בצער נורא והיום, על החלי יבכה, מישהו יכול להכיל את זה בשכל שלו? זה לא רק אז, זה רק גם היום. הרי החורבן שלנו לא נגמר, הוא עדיין נמשך. אנשים חושבים שיוכים החורבן של פעם, לא רק על פעם, על רגע הזה, שכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. על רגע הזה, על החורבן שלנו, תראו מה שזה, אוטובוס, נהג יורד, או שוכח את האוטובוס בלי אמברקס, דורס אישה עם ילדים, בוא נעד, זה אמיתי. מחבל קם, יורה, או רגע, בוא נע... פה טובעים אנשים, רבותיי, צרות בצרות. ואנחנו נהיינו אטומים. תרגלנו. כמה מתו? ארבע, ארבע. תראי, אתה מפגר. אתה יודע מה זה בן אדם אחד חלילה? אחד רק פצוע, אתה יודע כמה זה, כמה אנשים מסביבו סובלים? חוץ ממנו עצמו. אנחנו יכולים להכיל את זה, לא רוצים גם להכיל את זה, רוצים להגיע לזה, לשם, שהשם יזכה אותנו שאף אחד לא יראה את הצרות האלה. אבל מה? איך אפשר להישאר אטום? אני אגיד לכם רבותיי, מי שאטום בעבודת השם, הלב שלו נאטם לכל דבר. הלב שלו אטום לכל דבר. אתה כבר הופך להיות מכונה של ידיעות. שמה? פיגוע, פיגוע. אנשים כולם. פה מתו שש, שבע, שבע עוד שבע, 14. סיכום יומי. תגיד לי מה אתה מפגר? מה הולך לך לשכל? יש לך מושג כמה שכול, כמה צער? מה אתה עושה? אתה קהת אל עצמך את החושים. אתה הפכת להיות רובוט מכונה. אתה רואה דברים כאילו לא קרה כלום. רבותיי, זו מידת אכזריות. אין משהו יותר גרוע מזה. כשאנחנו נדע, כשאנחנו נהיה חזקים בעבודת השם, רבותיי, כל הצרות שלנו יענמו. ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד, את השבועה, אשר נשבע לאבותיך, ואהבך. אתם יודעים מה זה ואהבך? השם אוהב אותנו. אם השם אוהב אותנו, מי שיכול להתעסק איתנו? ואכלת את כל העמים. אתה יודע מה זה ואכלת? אתה אוכל אותם כמו שאוכלים. בולע אותם. גם את הצירה ישלח השם אלוקיך במד עבוד הנשארים והנסתרים מפניך. חסר לקדוש ברוך הוא שיטות איך לחסל את הסונים שלנו. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. תראו כמה, כמה, כמה ניסים נעשו איתנו עכשיו. צד שני, אתה שומע צרות. צד שני איזה ניסים. אתם יודעים, בתקופה האחרונה רק, עכשיו, עם הבלגן הזה שהיה המבצע הזה של, המבצעון הזה של היומיים שלושה הזה שקראו לו עלות השחר. נראה מתי יהיה מבצע נצח חמה. בינתיים זה עלות השחר. נראה מתי יהיה חצות. נראה. צריכים. חצות זה כבר המשיח, כנראה. אנחנו בעלות השחר. ואיך כתוב שם? ויאבק איש עמו עד עלות השחר. כנראה שהמאבק זה רק עד עלות השחר, כנראה זה המבצע האחרון. בעזרת השם גאולה. אבל רבותיי, תקשיבו טוב. המבצע העון הזה האחרון, אתם יודעים כמה טילים, היום מישהו אמר לי, שדעזעתי, אתם יודעים כמה טילים ירד במבצע הזה על מדינת ישראל? 1,000 טילים. אתם שומעים את המספר? אתם יודעים מה זה 1,000 טילים?
ניסים, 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 ניסים. הלו! מה, אתה רואה את זה ככה? תודה! מה קרה לך? יש כיפת ברזל. אנחנו חזקים. אנחנו סתומים. הוא נדפק לנו המוח. חבר'ה, תסלחו לי. אנחנו נפחנו להיות רובוטים. יש לך פה אבא שדואג לך. אז הוא נתן פה שכל לכמה אנשים שיעשו כיפת ברזל, כמו שדיברנו על זה בשבוע שעבר. אוקיי. אז הוא נתן לנו. איך אמר לי שיהיה ברי רב ציון שבוע שעבר, ברזל ראשי תיבות, ברזל, בלער, רחל, זלפה, לאה, זה האימהות שלנו. כן, כידוע. אז כיפת ברזל, אמרתי לו, כן, כיפת ברזל זה גם ראשי תיבות חף בית, חף בית אותיות התורה הקדושה, כמו שאומר הזוהר, זה ההגנה שלנו. חבר'ה, הכל טוב ויפה. גם את הרובה השם נתן להם שכל להמציא ואת המטוסים, הכל בסדר. אבל אתה צריך לדעת שמאחורי הטנק עומד הבורא, מאחורי הרובה עומד הבורא, מאחורי... ומצד שני אתה שומע אתמול, טעות בזיהוי חיילים הורגים חייל שלנו. איזה פס הזה? איזה צער זה? זה לא, זה משהו שאתה לא יכול להכיל אותו, זה לא מחבל! חבר'ה, זה אנחנו הורגים את עצמנו! זה לא מרמז לנו משהו. חבר'ה, אתם לא בסדר! אתם לא אוהבים מספיק! אני אומר לכם, זה קורה אותי, אני שומע דברים כאלה, אני מת. אני לא יכול לתפקד, מה הולך? ניסים מצד אחד, בעיות מצד שני, וואו, ואנחנו כבר לא יודעים איפה לשים את הראש. אלו, אל תאבד את השכל שלך. תמיד את הראש תשים למעלה. שמע מי ידבר האל השם, בוא נקשיב מה מדבר איתנו השם, מה הוא רוצה לדבר איתנו? מה הוא רומז לנו? מה הוא רוצה שנעשה? שנמשיך להיות כאלה? רדומים, או שלהתעורר, הלו, הלו, הנה זה השבת הזאת, זהו, שבת הבא, מברכים חודש אלול, יום ראשון, לא, זה אחריו, אלול, סליחות. שמעתם? עוד מעט, חודש, פחות מחודש וחצי ראש השנה, חברים, אתם מעכלים? זהו, ראש השנה, לא, זה לא הזכח שלי, זה הרבה יותר מזה. זה יום המשפט שלנו, מה יהיה שנה הבאה? לא נתאמץ. לא נתאמץ, לא נעשה ברכה קצת יותר בכוונה, לא נדע קצת את ההלכה יותר טוב, לא נברך ברכת המזון קצת יותר בכוונה, תפילת 18 קצת יותר עם הלב, עם העיניים בתוך הסידור ולעשות לפחות להבין מה אני אומר? לא ננסה, ודאי שכן. כל מי שיושב פה צדיק, כל מי שבא לשיעור צדיק, עוזב את כל עולם החומר, את כל עולם החולים ובא לשמוע דברי אלוקים חיים. למה באת לפה? אתה רוצה את השם. כמה השם אוהב אותך. כמה השם אוהב אותנו, כמה השם אוהב אותך, גברת שהגעת לשיעור, אתה שהגעת, אותם אלה שעכשיו שומעים אותנו דרך האינטרנט, דרך הערוצים, אתה יושב ומקשיב, חברים מקשיבים לכל אחד שמיני, כמה זכות יש לכל אחד, בשביל מה אתה מקשיב למילים האלה, מה אני אומר פה? אני אומר דברים שמקרבים לשם, אז אתה אוהב את השם, אתה רוצה אותו, אתה רוצה לשמוע איך מתקרבים, אני בזה מסיים, חזר אומרים, שאדם רוצה את המצווה, איך כתוב פה? ויעקב תשמעו את המשפטים האלו, שמרתם ועשיתם אותם. מה זה שמרתם? לשמור. מה זה לשמור? לצפות, ואביו שמר את הדבר. חז"ל אומרים, משה רבנו אומר לעם ישראל, בחודש הזה, זה היה חודש ניסן, אתם צריכים ללכת לעשות את הפסח. וידבר משה לבני ישראל, ויעשו את הפסח. כתוב, ויעשו בני ישראל, ככל אשר ציווה משה. שואלים חז"ל, מה? איך עשו? זה היה מדובר באלף בניסן, והפסח הזה בתתוו. איך עשו? איך עשו? באלף? עוד לא הגיע פסח. אומר רשי, חזל, רשי מביא חזל במקום, כיוון שקיבלו על עצמם לעשות, מעלה עליהם הכתוב כאילו כבר עשו. הפסח כבר אצלהם. רבותיי, אם אדם יושב בבית וחושב, אני רוצה לעשות מצווה. חושב לעשות מצווה, מעלה עליו כתוב כאילו עשה מצווה. אדם יושב, שמעתי את הרב מוצפי, יושב לשמוע אותו, אומר, אם אדם עכשיו יושב בבית ואומר ככה, ריבונו של עולם, תעזור לי. אני כל כך רוצה לזכות את הרבים, אני רוצה, כל כך רוצה לעזור לעניים, אני כל כך רוצה לעשות טוב. הלוואי, והייתי מרוויח 10 מיליון דולר, והייתי בונה ישיבות, והייתי עוזר לנזקקים, והייתי עוזר לזוגות צעירים, והייתי עוזר. אומר, אם הכוונה שלו באמת כזאת, בשמיים נחשב לו כל הדברים האלה שהוא רוצה לעשות, כאילו הוא עשה. שומעים מה שזה? אז רק תחשוב לעשות מצוות, תראה כמה אתה יכול ללקט רק ממחשבות. וואה! חשב לעשות מצווה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. איי, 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 איי. כמה אפשר להרוויח בעולם הזה. יהי רצון שאנחנו באמת נזכה. נזכה באמת להתגבר על עצמנו.
נזכה באמת ככה להזיז את כל השטויות, את כל החשבונות האישיים. לפעמים אדם ככה, למה ככה ולמה ככה ורוטן. אלא תתגבר, אתה תרוויח. אתם יודעים, אספר לכם סיפור אחד. קראתי סיפור מבין. היה איזה אברך אחד. אתם יודעים, אברכים, הפרנסה שלהם היא לא פשוטה. זה מהיד לפה, אבל יש להם ניסים ונפלאות, הם חיים יותר טוב מכולם, זה בטוח. אז אשתו ככה עד שהרוויחה סכום יפה בסוף החודש, הביאה לו את המעטפה, הוא הולך לתפקיד את זה בבנק, דחוף. אז הוא שם את זה במעטפה בכיס, והיה יום גשם, הוא הלך ברחוב, ומסכן, הביא גליץ'. אף על המים, על הזה. עכשיו הוא לא שם לב, קם, מסכן, התבזה בין אנשים, והלך לישיבה. כשהגיע לכל, הוא אומר, יו, אשתי אמרה, הלכת לבנק. שם את היד בכיס. ביוציאה, והנה מצורעת כשלג. לא מעטפה, לא זהובים ולא זיבובים. אין כלום. מה אני אגיד לאשתי? מה תגיד כשלג? הבנתי 8-9 אלף. אמא זה, מה אני אעשה? אבל אשתי אישה טובה, אני בטוח שתקבל את זה. אבל איך אני יכול להציג את הפרצוף שלי כזה? כזה ביש מזל, כזה אפס. וואלה, לעשות ביצוע כזה פשוט לא יודע לעשות. מסכן, הלך לכל, אלא אמר, אין ברירה, נתקשר אליה. התקשר, סיפר לה. אמר, בעלי לא נורא. כל מן דעביד רחמנה לתו אביד. רק תגיד לי איפה זה קרה. אמר לה איפה זה קרה, היא כתבה פתקים והדביקה במקום. קיצור, זה הלך ללמוד. אשתו אמרה, אני חייבת לעזור לבעלי. תשמעו איזה אישה. מה, הוא יבוא הביתה, מסכן, בטח מחכה שאני אשטוף אותו. הלכה, עשתה סלטים, עשתה אוכל, עשתה זה, בעלה נכנס. ברוך הבא ואני שב תאכל, השתבח שמו לעד. מה לא נגיד לו תודה? שלבד הכסף, תודה, שב. הוא רואה איזה שיעור באמונה, אמר וואו וואו. אמר לה אשתי אין עלייך בעולם. אללה, לא הייתי מאמין, עד כדי כך, ידעתי שאת צדקת, אבל ככה? אמר לה, מה אתה מדפשת, מה זה? כסף בא, כסף הולך, השם נתן, השם לקח, אם ירצה יחזיר, לא ירצה גם להחזיר, זה שלו, זה שלנו. כי מידך הכל, מידך נתנו לך, כאומר דוד המלך בדברי הימים. עדיין באמצע לאכול, הם אוכלים, אוכלים, דופקים בדלת. מי זה דופק בדלת? הוא פותח את הדלת, עומד להם בן אדם רטוב מכף רגל עד ראש מעטפה, נוזל בין המים. גברת, זה שלכם? מעטפה עם כל הכסף. פעלה נשאר ככה, היא נשארה ככה. תגיד לי, מאיפה הגעת? אתה נפלת מהמאדים? איפה אתה? מה, נגיד לך את האמת? בבוקר עברתי פה וראיתי את הנפילה של בעלך ולא שמתי לב לכלום. הלכתי פתאום אחרי שבעלך נעלם, ראיתי את המעטפה, הרמתי אותה, אבל לא ידעתי מי הבן אדם, איפה לחפש אותו. אחר כך הסתובבתי, ראיתי את המודעות שאת עלית, הסתכלתי על הכתובת ובאתי לפה. אבל השם יברך אותך, תודה רבה. אחרים, לא רוצה כלום, כלום, מצווה, תהיו בריאים. נסו הביתה, בא לה, אומר, תגידי לך, אשתי זה רק בזכות האמונה שלו. איזה עבודה עשית? תראה מה זה, השם אמר, כל בסדר. כל בסדר. אם האדם יודע להעביר, אדם יודע לקבל, השתבח שם הולעד. ושמר השם אלוקיך, הוא שומר לך את זה. אתה לא מפסיד. שנזכה כולנו באמת להתחזק, בתורה, ביראת שמיים, באהבת השם, בקיום המצוות, בצורה הכי טובה שיכולה להיות. כל מצווה, רבותיי, זה נצח. לא נשכח, כל מצווה זה נצח. ועל ידה זוכרים לעולם שכולו טוב. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן.